היי גייז! יואו, איזה מרגש! אוקיי, אוקיי, אוקיי. אתם קולטים מה קורה פה? זה כאילו אפיק, לג'נדרי, ביונד בליפ. יש לי כאן בסלון את כל האנשים הכי קרובים אליי. האנשים שאני חושבת מכירים אותי כנראה הכי טוב, נתנאל. אנחנו מכירים כבר 5 שנים. נכון. ונתנאל הוא האיש יחץ שלי והמנהל האישי שלי, וכל דבר שאני עושה הוא מעורב ומוביל ו... ומאשר. או לא מאשר. או לא מאשר. אדם המאפר שלי, את אדם אני מכירה הכי הרבה זמן כאן. תספרי להם איפה אנחנו מכירים אבל. אדם היה הבוס שלי. כשעבדתי במק, כשהגעתי באמת לשלב בחיים שהייתי צריכה שמישהו אחר יאפר אותי, זה היה ברור לי שאני אבקש מאדם, כי הוא באמת המאפר הכי טוב במדינה, באמת. חיים שלי. אז יש לנו פה גם את עדן, שאני חושבת שהרבה כאן שצופות מכירות. עדן עובדת איתי און אנוף כבר 6 שנים. נכון. מנהלת את המותג של AWB, מעורבת גם בכל דבר שאני עושה. לצערי עדן עוזבת אותי. בזמן הקרוב, כן. אפרופו לתאם את הדבר הזה, אז היה לי חשוב גם לפני שאתם עוזבת. בצד הזה יש לנו את אייל חג'בי. אייל המלביש שלי, איזה מילה מזעזעת. המסגנן. המסגנן. את כל המחמאות שאני מקבלת בדיירקט על איך שהסטייל שלי השתפר בשנים האחרונות, זה... ואחרון חביב, יש לנו את ליאור. ליאור אחי על השיער שלי. אני רוצה לחדד ולומר שלא היה לי שום קשר לפוני שלה. ליאור אני מכירה, אני חושבת 5-6 שנים. וואו. כן, ואני חייבת להודות שבפעם ראשונה שפגשתי אותו מאוד לא אהבתי אותו. כשנכנסתי לחדר הוא אמר לי, את כאילו באינסטגרם. אבל מאז ליאור הפך להיות חבר ואח, והרבה מים עברו בנהר. הרבה. וזהו, והנה כולם. אז חשבתי שהיום אנחנו הולכים לשחק משחק. מי מכיר אותי הכי טוב? ועכשיו יהיה פתיח. אם הייתי יכולה להיות אחת מהקרדשיאנס, איזה הייתי רוצה להיות? קלוי. חד משמעית קלוי. חד משמעית קלוי. ברור שקלוי. צדקתם! היי פשוט תעבירי לכל אחד שאלה, ואז צדקת. במקום שכל אחד ינחש מה זה, מבינה? לא. אוקיי. לא. תן לי לחשוב על זה. לא. אז לא. אם לא הייתי עושה את מה שאני עושה היום, במה הייתי כנראה עוסקת? משהו במשרד החוץ, אולי פוליטיקאית, אולי משהו הסברה, יחסי ציבור למען המדינה, היא נורא ציונית. משהו בחינוך דווקא. הייתה כותרת כזאת מאוד נכונה, שאני רוצה להיות שרת החינוך. בתזונה. דווקא הייתי הולך עניין של עריכת דין או משהו כזה. או, כנראה משרד החוץ. אם הייתי יכולה להתחתן עם מישהו אחד מפורסם, ולא עידן מן הסתם, עם מי הייתי רוצה להתחתן? ג'סטין ביבר. יא, איזי. זה כאילו קל. זה כאילו אוהבי? קרה לי, לא? ג'סטין ביבר. יא! ג'סטין ביבר. He can be your little brother? אז מה? לא, לא. בוא נתחיל עם זה. מה זה טוב לג'יילו, גם טוב לאחר. לא, גם בוא, אני לא גדולה ממנו בהרבה, אולי 8 שנים. בסדר, זה סבבה. לא נראה לי, אפילו פחות. כן. מה אני מעדיפה? להיות בים, להיות בחדר כושר, או להסתובב בדיזנגוף? וואי, שאלה קשה. להיות בחדר כושר, חד משמעית. היא לא אוהבת להיות בים. חדר כושר! כמוני. מה עם הולדת שלי? 13-10. 15-10, 85. אני ידעתי 85, אבל לא עליתי את התאריך הזה. אני לא זוכר את התאריך הידע של אף אחד, אפילו לא של אחים שלי, גם לא של הבן זוג שלי, סליחה, של אף אחד. אתה גיי? באמת. של אחד, אז אחד. אנחנו לא פתאום. האם אני בן אדם מתוכנן או ספונטני? מתוכנן מאוד. הכי לא ספונטני. זה תלוי. זה תלוי. זה מאוד תלוי. את גם וגם בעיקרון, אבל את יותר מתוכנת לדעתי מה שאתה. מה, אני מקבל טלפון 8 בבוקר, אני בדרך לזה, אתה בא, כאילו, את הכי כאילו, בספונטניות, את באה לפה, כן. זה ספונטני. היא מאוד מסודרת בלוז שלה, יודעת, אתה בא. חיים שלי, איך הוא מכיר אותי? לא, אבל כשהיא באה לה... אני הכי ספונטנית. מה? אני הכי ספונטנית. תזכירי לי את השאלה הזאת שבוע הבא, שאני אשאל אותך מה עם זה, ותגידי לי לא, אני לא יכולה עכשיו עוד יומיים, ולא, ומה עם זה, לא אני בילדים. ולא אני זה נהיה. כשהייתי בת 16, מה היה החלום שלי? בואו נתנאל, אתה חייב לדעת את זה. מה, אסתי לאודר? יאה! מתוך 3 התוכניות הבאות, מה התוכנית שאני יכולה לראות 1,000,001 פרקים, ובחיים לא יימאס לי? חברים, סיינפלד, סקס והעיר הגדולה. סקס והעיר הגדולה? חברים. סקס והעיר הגדולה נראה לי? נראה לי חברים הכי הגיוני. חברים, ברור. סקס והעיר הגדולה. אני בשוק! איך אתם לא יודעים שאני שונאת את סקס והעיר הגדולה? כאילו הם מנסים להיות פמיניסטים, אבל זה לא פמיניסטי, כי בסוף הם כאילו, כן, אישה וזה וזה, אבל בסוף מדברים על העליים ותיקים כל התוכנית.
אני לא אומרת שאני לא עושה את זה. נו, זה איך לא מתחבר כזה. התוכנית האהובה עליי ever, ואני רואה אותה כל לילה לפני שאני הולכת לישון כבר. סיינפלד זה מביך לדבר. סיינפלד. סיינפלד. באמת? סיינפלד. אני כל כך לא אוהבת איזה משהו. דאד שוב. איזה הומור אמריקאי. אם הייתי נתקעת באמצע הלילה והייתי צריכה לבקש ממישהו עזרה, ואף אחד לא לעלב פה, כן? ברור שנתנאל. אוי ואי, בואי לך אם לא. אני אעלב את יכולה לסמור. זה מתחלק בין זה שאירוע שזה אייל. נתנאל או אייל? נתנאל, נתנאל. אני מצטערת. מה? התשובה היא אייל. שנה באיזה שעה, אני אעשה לו פייסטיים, הוא יענה לי. אייל. תמיד יענה, תמיד יבוא. אין בעיה, ממי, אני בשלוש וחצי באה אלייך בלילה להוריד לך, אני אשים לך מחוץ לבית. אני הוצאתי 15 גוונים של ליפסטיק. מתוך הגוונים, מה הגוון? האהוב עליי. אני יודע. קוקו. לא טוב בשמות. יש איזה שם. אז אני אסתכל. נראה לי סופיה. נו. לא משנה לאן אני טסה בעולם, או אם אני נוסעת אפילו ללילה, הגוון הזה תמיד יהיה איתי, וזה הגוון שאני הכי גאה בו. I know. רגע. It's Maryland. היא הכי ורודה בעולם, יאללה, זה טוב. לא, זה לא טובה. היא לחץ את זה לכל מקום בדוק. היא לדעת מוגזרת. אייל צודק. תיאודורה. יאה. לא משנה מה אני אלבש, זה יראה טוב. רק אדם, תעשה לה את זה, כאילו. בתיק אחד, קוקו, אני צריכה... לא, אני מזיעה. אני צריכה עוד. עכשיו, וואי, הוא לא פה אבל. מה? הוא לא פה הגוון. קוקו? איזה גוון? לא. הגוון שאני הכי פחות אוהבת עליי. לא פה. זה שלא פה. זהו, זה בעיה. רגע, תראו לי, אני... אז עדן צריכה לדעת, לא על... עכשיו אני אגיד לכם. And you're gonna be shocked. Am I? Yeah. Don't tell me so. Brigitte. Really? לא נכון, הוא אחד היפים. כן, הוא אדום כתום והוא נורא נורא יפה, אבל אני פשוט לא ממש אוהבת את הקטמטמות עליי. מתוך כל המוצרים שהוצאתי, מה המוצר שאני הכי גאה בו? The no-brainer. Nope. The game changer. Game changer. אני עכשיו מגלה שנתנאל אין לו מושג על המוצרים שלי. התשובה יצא להיות. אני לא יודעת כמה כולם מבינים את זה, אבל הוא אמור לעלות פי שבע. עוד מלפני שעליתי לארץ, היה זמר ישראלי אחד שמאוד אהבתי ומאוד הערצתי. יו, אני יודע, רגע. יהודים וישראלים בחול מכירים אותו. שלמה ארצי? לא, עידן רייך. לא, כזה. דיוויד ברוזה? לא, no way. זה דיוויד ברוזה. מי זה? ציוני. סבלי מנה. יפה! רגע. קאצ'אפ על הסט. מה הדבר היחיד שעוד לא עשיתי לגוף שלי שאני מאוד רוצה לעשות אבל מפחדת לעשות? ברור שאני... ברור שזה אף. זה קל. זה או אף או שפתיים. לייזר? It's a medical procedure. It's not a medical procedure. No. קעקוע. יופי! יופי! מה אני מעדיפה? מתוק או מלוח? מתוק. No. מלוח. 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 I don't know. All that peanut butter? עזבו כאילו איך, זונה, מה אני אוהבת, מה אני... אני לא יודע מה איתכם, אבל כשאת נכנסה להיריון, איך גיליתי שאת בהיריון? אני ישבנו כל הזמן, זוכרת? וכל מה שיכולה זה מלפפון חמוץ, דוריטוס, במבה, בייגלה. הכל היה מלוח, אז נראה לי שזאת התשובה. זה היה גם שוב צודק. עדן צודקת, לא, עדן צודקת. אני מעדיפה מתוק. מי... עושה לי הכי הרבה לייקים ורושם הכי הרבה תגובות. ברור של ליאור גבריאלוב. ליאור גבריאלוב חד משמעית. ברור. כן? אין מצב, תבדקי את זה באלגוריתם. תשובה היא ליאור גבריאלוב. ברור, ברור. בן אדם אוהב ומחיר. ואני חייבת להגיד שפעם זה היה אתה. אני עדיין. האם אני בן אדם של בוקר או של לילה? אני יכולה להגיד שמונקו היא הייתה בן אדם של בוקר, צהריים, בפני הערב. לילה מוכר. סוללות בטוסיק, אני לא יודע מה איתך, אבל... לילה. בוקר. לא, בוקר. מה אתה אומר? בוקר, ברור בוקר. מה אתה אומר את בוקר? תשובה היא לילה. איזה שלילה. איזה שלילה עם 400 ילדות. טוב, אז השאלה האחרונה וקשה. למה החלטתי להפסיק להעלות סרטונים ליוטיוב? כי היית חלוצה בתחום שלך, במה שעשית, ושהגעת לאיזשהו מיצוי אחר כל כך הרבה שנים. אני חושב, מה שאדם אמר... אנחנו לוקחים את זה כאילו להנחיה. מה שאדם אמר... הפאנל ששאלה לי. בנוסף, נראה לי שאולי זיהית מגמה העיקרית כרגע, זה יותר באינסטגרם. אני חושבת שפשוט הפסקת ליהנות מזה כמו שפעם היית נהנית מזה, וגם זה כאילו קצת קטן עלייך, לעומת מה שמחכה לך. יכול להיות אלף ואחת דברים, כן? מי...
חסנות. זה הערוץ היוטיוב הבא שלי. אני אצטט אותך. ביום שאני אפסיק ליהנות ממה שאני עושה, אני לא אהיה ביוטיוב. מדהים. אז אני אשתף אתכם בעוד סיבה. אוקיי. אני חושבת שברגע שאנחנו נכנסים במקום שאנחנו פועלים מתוך הרגל, שאנחנו כבר באיזשהו מסלול, בדיוק, זה בדיוק זה, אנחנו חייבים לאתגר את עצמנו כל הזמן לצאת מהקומפורט זון, כי רק ככה אפשר להמשיך לצמוח ולגדול. זה חשוב לי להגיד שאני לא הולכת כמובן לשום מקום, אני עדיין אמשיך לייצר תכנים פשוט לא בפלטפורמה הזו, ותודה רבה שא' הסכמתם לבוא, להיות ביוטיוב, אני יודעת שזה לא היה פשוט בשביל חלק מכם, ושתיים, שבאמת הם איתי כבר כל כך הרבה שנים, נותנים לי גב, ואני יודעת שעם אנשים כמוכם, שאיתי, לא משנה מה אני אעשה, לאן אני אמשיך ללכת, אתם תהיו איתי. רגע, להגיד בפעם האחרונה, כן. Don't forget to subscribe. תלחצו על הפעמון, תירשמו לערוץ, כי זה מאוד חשוב עכשיו. עכשיו, זה הזמן. בדיוק בנקודת הזמן הזאת. זה הזמן. הייתי פחה כמה שיותר סאבסקרייברס, בבקשה. אנחנו ניפגש בסרטון הבא עד ה-25 בפברואר. ביי. ביי, ביי.